אנחנו עוסקים, כפי שאנחנו, אתם זוכרים, בסדרה שעוסקת ברבנות ובהלכה, ואנחנו מנסים לגעת בדברים שהם רלוונטיים, שהם נוגעים לחברה הישראלית וליהודים. ונגענו בכל מיני סוגיות, כמו נישואים אזרחיים וכולי, שבאמת אמורים לגעת בכל אדם באיזשהו שלב בחיים שלו, אבל היום אנחנו רוצים לעסוק במשהו שלא קשור לגיל מסוים. זה בעצם, הייתי אומר, ברגע שהתחילה המחשבה הפמיניסטית, נכנס וירוס לתוך המערכת, שבאמת הפוטנציאל לבנייה ולהרס, וזה תלוי איפה אתה נמצא בתוך המפה של המחשבה ההלכתית והיהודית, הוא מדהים. פשוט מדהים. אני חושב שפחות או יותר אפשר לומר שרונית ואני היינו סטודנטים ביחד בחוג למחשבת ישראל, ואני חושב שאחד הדברים שהתרחשו אצלי בזמן הלימודים מה-BA ואילך, היה להבין שהסוגיות הגדולות שתמיד עסקנו בהן, התגלות, בריאה וכו' וכו', שהן סוגיות באמת פנטסטיות ואפשר לבלות איתן בלי סוף, הן בעצם הולכות ונדחקות מפני הסוגיה המרכזית של, של התרבות שחוללה את הפמיניזם על כל ההשלכות שלה. זה מגיע עד למאמר המדהים של פרופסור תמר רוס ופרופסור יהודה גלמן, שבאחת מההערות שם שואלים את טוענים בעצם את הטענה שאי אפשר יותר לקרוא את המקרא בלי להבין שמדובר בטקסט גברי. ועל המאמר הזה שני האנשים החשובים הללו חטפו בלי סוף. אבל ברגע שאתה, זה כמו משל המערה, ברגע שאתה מסתובב ואתה פתאום רואה שאפשר לראות את העולם בעוד מימדים, אתה לא יכול לחזור אחורה. וזה מאוד מפחיד. זה מפחיד, זה מאתגר, זה בונה, זה הורס, זה עושה המון דברים. עכשיו אני אספר לכם כמה אפיזודות קטנות ככה שמטפטפות לאורך החיים, והן באיזשהו מקום מתחילות, אתם תשימו לב מיד ש... הן מתחילות לתהות על, על העוצמה של המושגים הללו ועד כמה הם אכן כל כך אולי מדויקים, אולי יש מה לנהל איתם דו-שיח. אז קודם כל, כשהתחתנתי, אז מהר מאוד גיליתי שלפרנס שני ילדים ממשכורת של מורה, זה לא כל כך פשוט, אמנם זה היה בעידן שעוד היו קצבאות, ובכל אופן היה אפשר גם להסתדר ממשכורת אחת, אבל גם בחורה שידעה לתפור את ממש כל דבר, כשהיא נכנסה להיריון, והרגל שלה קצת התנפחה, היא הייתה צריכה לקנות זוג נעליים, ולא היה לה כסף. זאת אומרת, זה היה ברור שיש, פתאום הבנתי שאני לא אצטרך לוותר רק על הדובדבן של הקצפת, אלא על הלחם. זאת אומרת, מאיפה אני מביאה לחם הביתה? זה שאלה ראשונה, ואז באיזשהו שלב כבר הייתי עם שני ילדים, ובעלי אמר לי, תשמעי, אין מה לעשות, צריך לצאת לעבוד, וזה אומר לוותר על מעמד של תורתו אומנותו, והוא התגייס לצבא ויצא לעבוד, וזה היה בסדר, מבחינת המשפחה שלי זה היה בסדר גמור. אבל אני זוכרת את עצמי ביום שהוא יצא, שהוא עזב את הכולל, זה היה יום של בכי ומספד מר, שבר רוחני מאוד מאוד גדול. איפה העולם הבא שלי? אז מה הייעוד שלי בעולם? אם אני הייתי אמורה, הוא היה אמור להיות רבי עקיבא ואני אשתו רחל, הבת של כלב הסבוע, כנראה שבעולם הבא יהיה לי איזה מקום שולי ככה בשורה האחרונה. וזה התחיל לשאול אותי שאלות, אז מה התפקיד שלי? עכשיו שימו לב שכמו שסיפרתי, הייתי תלמידה טובה שתמיד השיגה כל דבר בכוחות המאמצים שלה, הציונים שלה, הכישרונות שלה, ופתאום יש, אני עומדת פה מול משהו שאני חסרת אונים מולו, כי זה לא תלוי בי. והנסיבות מכתיבות, ואז איך זה יכול להיות שהעולם הבא שלי תלוי בהתנהגות של מישהו אחר, שלא קשורה אליי? זו השאלה הראשונה שהטרידה אותי. עבדתי כמורה, הלכתי, יום אחד הייתי מנחה להבנת הנקרא בבית הספר שבו לימדתי, ואפילו מסרתי הרצאה למורות בבית יעקב, שעסקה בשאלה איך לקרוא, איך אנחנו מקריאים לבנות טקסט באופן שהן
מתוך הקריאה האיכותית אפשר להבין לבד את הקטע. אז גם דיברנו על איך לקרוא פסוק, כדי שהתלמידות יתעוררנה לשאול מעצמן מה היה קשה לרש"י. ואז קמה מורה כבודה ואמרה, אנחנו לא מעודדות בנות לשאול שאלות בתורה. והייתי מאוד מאוד נבוכה, זו סיטואציה לא נעימה, אני פתאום השייגצית, איך שזה נקרא, כן, מול... וטוב, איכשהו זה... אז אמרתי לה, אבל גם הבנים ככה לומדים. אז היא אמרה, בנים כן, בנות לא. ובאתי הביתה וסיפרתי את זה לסבתא שלי, שהייתה נשואה לדיין ואיש תורה והלכה, שהוא היה, כאילו, היא הייתה הסמכות הנשית התורנית, והוא היה, כאילו, זה הבית ש... היא תגיד לי אם זה, אם אמרתי, אם עברתי על ההלכה במה שאמרתי. והיא אמרה לי, ורדית, את יודעת, זה הכל בגלל שאין לך זקן. אם היה לך זקן, הכל היה בסדר. עכשיו, שימו לב שהמושג, אם היה לך זקן, הוא קצת מתכתב עם המושג של דעת תורה. כי הרי כל מה שדעת תורה, זה אפילו יאמר לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין. זה בעצם לא משנה מה אתה אומר. פתאום התחלתי להבחין שזה יותר משנה מי אומר, מאשר מה אתה אומר. שזה גם ככה היה שוב נקודה כלשהי למחשבה. אחר כך, באיזשהו שלב הבנתי שממורה אני לא אתפרנס לאורך ימים ושנים. שימו לב שתמיד השאלות בדרך כלל מגיעות מהשאלות הפרקטיות, והן אלה שהובילו אותי לשאלות התיאולוגיות. אבל כמו שאמרתי, גדלתי על האיסור שאסור לבנות ללמוד תורה שבעל פה. זה היה לי ברור שזה הלכה ואסור, ואני לא הייתי מסוגלת ללכת ללמוד מקצוע שאסור, שאני עוברת על איסור בזה שאני הולכת ללמוד אותו, ורציתי ללמוד בתואנות, אז אמרתי, אז הלכתי לשאול רב גדול, שאני לא אציין כרגע את שמו, והתשובה שהוא ענתה לי הייתה, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. אז אמרתי לעצמי, טוב, אז מותר לבנות ללמוד תורה, כי הוא לא אמר ש... התשובה שלו בכלל לא התייחסה ל... אני חושבת שיגיד, מה פתאום, אסור לנשים ללמוד תורה, והוא לא אמר את זה. אל תעש עצמך כעורכי הדיינים, זה סוג של הוראה גם לגברים, לא קשורה דווקא לנשים. ואז התחלתי ללמוד בתואנות, אז אתם מבינים שנחשפתי לעולם התורה הדתי-לאומי. שם לראשונה שמעתי ששרה שנירר היא אמא של הפמיניזם האורתודוקסי. אמרתי, סליחה? שרה שנירר היא אמא שלנו. אבל טוב, עם קצת מחשבה, התחלתי לחשוב שאולי יש צדק בעניין הזה. זה גם היה עוד סימון שנפל. לימים קראתי את הסיפור. קראתי את הספר רימון הזהב, מי שמכיר אותו, מתאר שם שלוש דורות של תימניות, שהצעירה שבהם היא התחתנה בגיל, היא הייתה בת 13, התחתנה עם נער בגיל 15, שהיה שוליה של צורף, אחר כך הם עלו ארצה, הוא לימד אותה לצרוף, היא התאלמנה בגיל 33, אתם מכירים את הסיפור? את הסרט? אז התיאור הזה של שלוש דורות של תימניות, שהאימא של הבחורה עוד בכלל לא למדה לקרוא, והילדה, כבר ילדה לצרוף. והאבא שהתאלמן לימים הגיע ארצה וגילה שהבת שלו, האלמנה, היא מוכרת תכשיטים. היא הייתה גרה בירושלים, והיא מפרנסת כמה משפחות בזמן שכל האשכנזים התפרנסו מכספי החלוקה. והוא מתפלא שהדירה רשומה על שם שניהם. הוא שואל אותה, תגידי, בעלך השאיר כל כך הרבה תכשיטים למכור שאת עדיין מתפרנסת מזה? אז היא אמרת לו, לא, הוא לימד אותי ואני לבד צרפתי את התכשיטים. וזה עורר אותי לשאול אילו דברים שבעיניי היום נראים כמו אסור לאישה לנהוג, אסור לאישה לבחור, אסור לאישה, פתאום כמו שאני מסתכלת על, כמו שאבא שלה הסתכל על אישה שהדירה רשומה על שמה כאילו זה איזה נס ופלא, אולי יש עוד כמה דברים כאלה שנתפסים בעיניי כמאוד הלכתיים, והם בעצם בדור הבא, אנחנו נצחק על זה, כאילו זה יראה לנו מוזר אפילו בעיניים שלי, ואז זה באמת ערער לי קצת את המושג הזה של הלכה כמשהו כזה יצוק מבטון. טוב, כשאני אחר כך הלכתי למנדל, אז אני כתבתי חיבור פותח שעוסק בבחירה של נשים כחברות כנסת. אני חושבת שאני הייתי החרדית הראשונה שהנושא הזה הטריד אותה, עוד לפני שהיה לא נבחרות, לא בוחרות. ושמה במנדל, כל אחד, אם אתם מכירים את התוכנית של מנדל, אז כל אחד מקבל כלים לחזור לקהילה שלו ולעשות בה איזשהו שינוי. ואני כתבתי שם תוכנית הכשרה לדיינים, זו הייתה תקופה שהשיח, תמיד כשהגיעו פסקי דין לידיעת התקשורת, תמיד נשמעים מאוד מאוד עזועים, מאוד
בעייתיים, היום דווקא לאחרונה הם מתפרסמים בכספי גיל ממש מרשימים, ויש שם שינוי מאוד מאוד גדול, אבל אז היה ממש תקופה מאוד מאוד בוערת, ואני כל הזמן שאלתי את עצמי איפה, מה קורה הנתק הזה ביניהם לבין מה שקורה בחברה, וכתבתי תוכנית הכשרה לדיינים, שלימים אפילו ניסיתי לעניין אנשים ברבנות לפעול להורה, זה לא כל כך היה פשוט, אבל אני רק אחתום את סיפורי בכך שהיום ישבתי בכנס מקצועי לדיינים, שבו הייתי חברה בוועדת ההיגוי שסייעה בהכנת הכנס. אז הייתי מינוי של עורך דין יעקבי, מנכ״ל בתי הדין הרבניים, הוא מינה אותי כחברת ציבור, וישבתי שם לאורך כל היום, ואפילו בלי מחיצה. והם הודו לי בהתחלה ובסוף, ואולי זה פמיניזם חרדי. אני חושבת שמי שלא רואה נשים מאחורי המחיצה, גם לא רואה אותם בבתי הדין הרבניים. ולכן המאבק בעיניי של השתתפות של נשים, נוכחות של נשים בעבודת השם, היא חשובה לא פחות מהמאבקים האחרים. זאת אומרת, זה לא, אני לא, אין פה יותר או פחות, זה הכל נובע מאותו שורש. האם האישה היא סובייקט, קודם כל, והאם האישה היא סובייקט דתי? האם היא עומדת באופן שווה לפני הקדוש ברוך הוא? אולי אני אספר לכם פה בקצרה סיפור אישי. הבת שלי חגגה בת מצווה לפני שנה. ואני מתפללת בקהילת שירה חדשה, בעצם יום היווסדה. ובקהילה הזאת נשים עולות לתורה וקוראות בתורה. אני שילמתי מחיר אישי כבד מאוד על ההשתתפות בקהילה הזאת. אבא שלי חשב שאנחנו, שאני, איך הוא אמר לי, את הורסת את הנכדים שלי, את הופכת אותם לרפורמים. הוא לא הגיע לבת מצווה של הנכדה שלו, לא למסיבה שלה, לא לבית הכנסת, לא לכלום. וזה, אני מספרת את זה בגלל שזה קשור עכשיו לסוג הרפלקסיה שאני רוצה לעשות. ואני הרבה מאוד הייתי בדו שיח עם עצמי, האם זה ראוי? זאת אומרת, האם אני, רונית, באופן פרטי, צריכה לשלם את המחיר הזה? האם זה צודק ונכון שאני, בגללי, הסבא לא יהיה בבת מצווה של הנכדה שלו? האם לא הלכתי חזק מדי? באופן אישי, פרטי. וזה קשור עכשיו לשאלה הגדולה יותר הרפלקטיבית שמתבקשת כאן. האם הפמיניזם הדתי לא הלך חזק מדי, ואולי, אולי, הותיר חלקים נרחבים מהציבור מאחוריו. אז אני רוצה לומר כך, כשאני חושבת על השאלה הזאת, נדמה לי שהתשובה שכרגע מסתמנת, ואני לא סגורה על זה, כמו שאומרים, אני עוד בעצמי בהתחבטויות בעניין הזה. אבל אני רוצה לומר כך, אני חושבת שבשביל לפרוץ את חומת בטון הזאת שאת דיברת עליה, איך את נורא אהבתי את הדימוי הזה, שההלכה זה כמו איזה לבנת בטון כזאת, זהו, זה מה יש. בשביל לפרוץ את חומות הבטון של הפטריארכיה, בכל התחומים שהזכרתי, כן? צריך משוגעים לדבר. צריך אנשים, במקרה הזה נשים כנראה, שמתוך מקומם השולי בחברה רואות את העוולות, מרגישות את זה על בשרן וזועקות את הזעקה. צריך נשים אמיצות שפשוט תהיינה מוכנות להיכנס עם הראש בקיר ושהקיר יישבר ולא הראש שלהם. ולהיות מוכנות לספוג את כל הריקושטים, אפילו אם הם לא דייקו בניואנסים, אבל הם פרצו לתודעה. אני חושבת שחנה קיאט היא אישה כזאת, שעשתה את המאבקים הראשונים באומץ, מתוך נחישות ופרצה לתודעה. זה היה לגבי פגיעות מיניות, זה היה לגבי כל דבר כמעט. ואני חושבת שהפמיניזם הדתי הלך בהתחלה, בעיקר עם יום היווסדה של קולך, הלך חזק ולא היסס לדבר כנגד הרבנים ובקול גדול ולהשמיע את קולן של הנשים. זה מהלך חשוב מעין כמו, אלא שהיום כשאני מתרגלת בודיזם כבר כמה שנים, אני לומדת יותר ויותר, אני גם לא צריך ללמוד בודיזם בשביל להבין את זה, כל מי שהוא הורה לילדים, במיוחד מתבגרים, מבין את זה, שכוח יוצר כוח נגדי, נדמה לי. וזה ברור לחלוטין שהכוח הזה של הקול הנשי, המוסרי, החזק, העוצמתי, יצר כוח נגדי, הוא יצר בקלש, בפירוש.
זה כנראה בלתי נמנע, אלא שיכול להיות שאחרי, לא יכול להיות, בטוח שאחרי ההבקעה הזאת לתודעה, הפריצה האגרסיבית הזאת, שהיה צורך בה, כוחות ההכלה והריפוי וההקשבה, יכול להיות שהם היו צריכים להיות יותר קשובים לנעשה. עכשיו, זה לא שבקולך לא ניסו לגייס את הרבנים לצידם, והיו קבוצות משותפות של עבודה עם רבנים, ואני חושבת שהצלחנו בזה לגייס לא מעט, ואני חושבת שההקמה של ארגון רבני בית הלל היום זה לא מעט תוצר של עבודה של סוף שנות ה-90 ואמצע שנות ה-2000, העשור הראשון. ובכל זאת אני אומרת שיכול להיות שכאן הייתה צריכה להיות עבודה יותר, עם יותר רגישות, עם יותר אמפתיה בהקשרים האלה. ובהקשר הזה אני רוצה לומר, מה זה? אחר כך, אוקיי. וכאן אני, אתם שומעים את היסוס בקולי, כי אני חושבת, אני גם במאבקים שהתנהלו דרך אגב בתוך קהילת שירה חדשה, שזה סוג של מיקרוקוסמוס בעיניי למאבקים שהפמיניזם הדתי בכלל מנהל בחברה, וגם שם היו קולות שמשכו מאוד קדימה, מאוד מהר כל הזמן. עכשיו, אני לגמרי הייתי בעד הרעיונות שהם יזכו, יותר השתתפות של נשים בתפילה, יותר שוויון, יותר כבוד, לגמרי בעד, אני לגמרי שם. השאלה היא אם המהירות הזאת היא נכונה. השאלה היא אם הקהילה הזאת, נגיד לצורך העניין, או הפמיניזם הדתי בגדול עכשיו, רוצה ליצור איזושהי שוב, איזו תת קבוצה בתוך האורתודוקסיה המודרנית, או שהוא רוצה לסחוב את כל היהדות שומרת ההלכה אחריו. ואני לפחות ראיתי ועדיין רואה את המשימה כמשימה היסטורית, כי אני לא מתביישת לדבר במונחים האלה. זאת אומרת, אנחנו הקטנות והקטנים, כל אחד במקום שבו הוא יושב, היא יושבת, ועושים את עבודתנו הקטנה והצנועה. אבל בגדול אני חושבת שמדובר במהלך היסטורי, כן? אני חשבתי ועדיין חושבת שצריך ללכת לאט. ועכשיו, אני רוצה כאן לעשות הבחנה חשובה. יש דברים שבהם אי אפשר שתהיה סובלנות. בכל מה שקשור לפגיעות מיניות למשל, לא יכולה להיות סובלנות. כשרב לא אומר לא על אונס של גויות אפילו בזמן מלחמה, לא, זה לא יכול להיות, אי אפשר לשתוק על זה. כן. אפילו לשיטתם, לא לשיטתי. אתה יודע איזה בית מדרש זה בא, כן. זה ברור. יש דברים ש... גם אם תסלחו לי על הביטוי הקשה, אם יפלו חללים בדרך במרכאות, אין מה לעשות. את האמת המוסרית צריך לזעוק ובקול ולהציב אותה כאלטרנטיבה לתפיסות ההלכתיות הקיימות. זה הרי לא יעלה על הדעת שלו. בכל אותם המקומות האחרים שאני חושבת שמבחינה מוסרית הזעקה שלהם היא חשובה ונכונה וצודקת, אבל אפשר איתה ללכת יותר מתון, צריך ללכת יותר מתון. וצריך לעודד ולייצר יותר מעגלי שיח ויותר השתתפות ויותר דיבור על הדברים האלה. אותו דבר לגבי סוגיות שקשורות לגוף ולפריון ולתכנון משפחה. אני חושבת שגם כאן יש התעוררות גדולה מאוד, יושבת פה סטודנטית שלי שהקימה את מרכז יהל, שזה בשורה עצומה לציבור הדתי בעיניי, שסוף סוף מתחילים לפרום איזשהו קשר של שתיקה לגבי סוגיות של גוף. אני חושבת שהם עושים את העבודה נכון, שהם למדו והפנימו שצריך לעשות את העבודה בשיתוף פעולה עם חוגים ככל האפשר נרחבים. ואני חושבת שאם לוקחים את תנועת המלקחיים הזאת, זאת אומרת, במקרים שבהם קיר הבטון צריך לשבור אותו כי העוול המוסרי זועק לשמיים, צריך לעשות את זה. ובמקרים, אני אכנה אותם אולי טיפה רכים יותר, צריך לעשות את זה לאט לאט. ובאותם מקרים שבהם הלכנו חזק כי לא הייתה ברירה אלא ללכת חזק, אחר כך צריך לאסוף את השברים. צריך לאחות אותם, צריך לייצר דיבור, צריך לייצר שיח,
כי אני דווקא לא בעד שיווצרו פה עוד זרמים ותתי זרמים בתוך האורתודוקסיה. אני בעד מהלך מאחד ולא מהלך מפריד, למרות שיכול מאוד להיות שדה פקטו כבר יש לנו פה שתי ציוניויות דתיות. יכול להיות, אני מקווה שלא, אנחנו מורבבים במשפחות שלנו ובחברה, ואני חושבת שהמהלך צריך להיות כזה.